זה מלוח, ובודה החליט שמלוח זה אוכל טוב ל... מה לא מלוח? בודה החליט שהוא לא רק החליט, הוא גם ביצע את זה, שמלוח זה אוכל טוב לפרות ולכבשים ולעיזים, וכשאין משהו אחר לאכול, כמו דשא ועשבים וכל מה שאנחנו רואים כאן, הדברים היפים האלה, אז אם אין, לה, אם אין להם מה לאכול, אז הם יאכלו מלוח. כל פעם כשאני הולכת ברחבי הנגב, אני רואה מלוח, אני אומר דרישת שלום מאבא שלי. ומכל ההמצאות האלה, עשיר הוא לא נהיה. לא, אנחנו צוחקים במשפחה שאת כל הכסף של הירושה הוא השקיע בכל ההמצאות ובסכר הזה.